בארץ ובעולם, שבת שלום ובוקר טוב. הוא התחיל כחלום, רבים הגו אותו, איך להביא שלום לעולם ואיך למנוע מלחמות אחרי המלחמה הגדולה האחרונה, זו שהסתיימה בנובמבר 1918. האיש שהחליט להוציא את החלום הזה מן הכוח אל הפועל היה מנהיג גדול של מדינה גדולה, אבל כוחו לא עמד לו להוליך את אומתו אל החלום. זה היה שברו, ואולי גם שברו של העולם כולו. האיש, נשיא ארצות הברית, פרופסור וודרו וילסון. החלום, חבר הלאומים. ברווז מקרטע כבר בבקיעתו מן הביצה. היום לפני 100 שנה בדיוק, אתמול ליתר דיוק. נקדיש לו משדר, כמובן, 100 שנה לחבר הלאומים, נכנה אותו, כך בפשטות. ננסה להבין את פשר חידלונו, והאם יורשו, האום, הסיק את המסקנות הנדרשות. 100 שנה לחבר הלאומים, מביאים לשידור יגאל בוטון וחדווה אלמוג, ניתוב השידור ליטל עטיאס, בהפקה לילי לאופר. אני יצחק נוי, ועימי 3 היסטוריונים. נתחיל. פרופסור איתן גלבוע, בוקר טוב לך, שבת שלום. בוקר טוב ושבת שלום. פרופסור גלבוע הוא מומחה לארצות הברית וליחסים בינלאומיים מאוניברסיטת בר אילן. מספריו הנוגעים לענייננו בעברית הם ראשונים מסוגם בתחום היחסים הבינלאומיים. הלכה ומעשה ביחסים הבינלאומיים יצא בהוצאת האוניברסיטה הפתוחה, ויחסים בינלאומיים בהוצאת עם עובד. והשאלה הראשונה אליך, פרופסור גלבוע, מי יזם את הקמת חבר הלאומים? למה יזם ואיך הוא קם בסופו של דבר? כן, כבר הזכרת את נשיא ארצות הברית, וודרו וילסון, דמוקרט. הזכרת גם שהוא היה פרופסור למדעי המדינה בפרינסטון, ולכן הוא הכיר היטב כתבים והגות בתחום הזה. חבר הלאומים הוקם כתוצאה של רעיון פילוסופי שנפגש עם הזדמנות שנוצרה בעקבות מלחמת העולם הראשונה. הרי אנחנו יודעים שיחסים הבינלאומיים הם מעין מערכת אנרכיסטית. אין ממשלה עולמית, אין משפט בינלאומי רציני, ואין גורמי אכיפה כמו משטרה או צבא בינלאומיים. אז אחרי שהתפתחו מדינות הלאום, בעיקר אחרי שלום וספליה ב-1648, אז הוגי דעות חיפשו איזשהו פתרון חלקי מן ארגון בינלאומי, הסדר שיעשה קצת סדר, יצמצם את האנרכיה וימנע מלחמות. ובעניין הזה אפשר להזכיר פילוסופים כמו עמנואל קאנט, שכתב ספר בשם השלום הנצחי כבר ב-1795. אז ההגות הייתה שם. הרבה ההזדמנות. ועוד בזמן המלחמה, מלחמת העולם הראשונה, שהייתה מלחמה איומה, הקשה ביותר בתולדות המין האנושי עד אז, עם 17 מיליון הרוגים ו-21 מיליון פצועים, כבר במהלך המלחמה התחילו דיונים בקרב מנהיגים איך למנוע מלחמות, והם חזרו לרעיונות של הוגי הדעות. וודרו וילסון, שבזכות כניסת ארצות הברית למלחמת העולם הראשונה, היא בכלל הסתיימה, כי הייתה מלחמת חפירות שלא נגמרה, הוא הציג בינואר 1918 בנאום לקונגרס 14 נקודות מפורסמות, שהמטרה שלהם הייתה לבנות עולם אחר, חדש, אחרי מלחמת העולם הראשונה, שיתקנו את העיוותים, את הגורמים שגרמו למלחמה, ויעשו קצת יותר סדר. בנקודות האלה הוא העלה
סיבות כמו דיפלומטיה חשאית, בריתות מפוקפקות ומרוצי חימוש שהביאו לפריצת המלחמה. הנקודה האחרונה הייתה הקמת חבר לאומים. והוא עמד על זה, והוא אמר שצריך להקים מין ארגון כזה שימנע מלחמות, יביא לפירוק נשק, יפתור סכסוכים בדרכי שלום, והוא גם דיבר על מושג שהיה אז די מהפכני לזמנו, ביטחון קיבוצי. זאת אומרת שהארגון הזה יגרום לכך שיהיה ערבות של גורמים בזירה הבינלאומית לכך שאם מדינה אחת תותקף, הארגון הזה יעזור לה להתמודד עם ההתקפה הזו. הנושא הזה של חבר לאומים עלה במסעים ומתנים שהופיעו אחרי המלחמה באמצעות המדינות המובילות, אלה המדינות של ההסכמה, מדינות ההסכמה כפי שקראו להן, המדינות המנצחות, ארצות הברית, בריטניה, צרפת ואיטליה. זה עלה בוועידת השלום בפריז בינואר 1919, והסכם ורסאי, שדווקא ידוע לשמצה, בין גרמניה למעצמות ההסכמה, מיוני 1819, כלל סעיף שדרש את הקמת חבר הלאומים, ווילסון התעקש, הוא לא היה מוכן לאשר את ההסכם הזה בלי הכללת סעיף חבר הלאומים. כן, אבל ההיסטוריה, האירוניה של הגורל היא שארצות הברית עצמה לא הצטרפה בסופו של דבר לחבר הלאומים, הלא כן? כן, וזה הייתה הפגיעה הקשה ביותר ובסיכוי של חבר הלאומים הזה הוא בכלל יכול לתפקד. ארצות הברית לא הצטרפה בגלל צירוף של נסיבות, שחלקן אפילו מופיע גם היום. החוקה האמריקנית קובעת שאמנות זקוקות לאישור של רוב של שני שלישים מהסנאט. שזה אומר, אם יש 100 סנאטורים, אז צריכים רוב של שני שליש, זה משהו כמו 67 חברי סנאט. ווילסון חשב שיוכל להעביר את זה בשני שליש של הסנאט, וזה לא היה משולל כל יצור. אז זה היה הרבה פחות מ-67, כי לא היו 100 מדינות עדיין. לא, היו 48 מדינות. לא היו 50 מדינות, היו... לא, 48 מדינות. 48 מדינות, כן. כן, קרוב לזה. הרעיון הזה כבר עלה בבחירות לנשיאות, הבחירות הראשונות שלו ב-2016, וכשאתה מסתכל על הדיונים שהיו, על האימותים שהיו בבחירות האלה, אני ראיתי שגם הדמוקרטים וגם הרפובליקנים תמכו ברעיון הזה של הקמת חבר הלאומים. 37 מושלי מדינות מתוך 48 המדינות גם תמכו. אלא שווילסון נתקל בהתנגדות עזה מאוד של הרפובליקנים ושל אדם מוכשר במיוחד, קראו לו הנרי קבוט לודג', שהוא היה יושב ראש הוועדה לענייני חוץ של הסנאט. מבוסטון. נכון, הוא היה טיפוס מאוד מעניין, מפני שהיה לו דוקטורט בהיסטוריה מהרווארד, והוא הסתכל על החוקה האמריקנית ועל ההיסטוריה האמריקנית, אמר שלא מוצא חן בעיניו סעיף מסוים באמנה של החבר, זה היה הסעיף שעוסק בביטחון קולקטיבי, זה סעיף 10, הוא אמר, הסעיף הזה הוא יכול לגרום להפרה של החוקה, כי בחוקה האמריקנית הנשיא, הוא המפקד הכוחות המזוינים, הוא יוצא למלחמה, אבל הקונגרס צריך קודם כל להכריז על מלחמה. ואין יציאה אוטומטית למלחמה. זה נושא שעד היום עולה כל הזמן, רק בשבוע שעבר. זה בדיוק רציתי לשאול אותך, אם אתה מדבר על טראמפ או על ווילסון. בדיוק ככה. רק בשבוע שעבר, הדמוקרטים העבירו החלטה בבית הנבחרים, שמגבילה את סמכות הנשיא להילחם בכלל באיראן. אז אנחנו רואים שזה לא נושא חדש. ווילסון חשב שאם הוא יצא לגיוס דעת הקהל, הוא חשב שדעת הקהל בארצות הברית תתמוך ברעיון כזה נשגב, ואז יחלחל לקונגרס ושם יתפחו, שם תתפך ההתנגדות. הוא יצא למסע של 8,000 מייל, זה פגע בבריאותו, הוא לקה בשבץ, וכך שהוא יכול הרבה פחות להשפיע. מ-1921, אחרי שסיים... אנחנו על הדברים האלה נדבר בהמשך. רגע, עוד משפט אחד. בבקשה, בבקשה. שמ-1921 היו 12 שנים של שלושה ממשלים רפובליקנים רצופים. ואחרי זה, כזכור, פרנקלין דלאנו רוזוולט זכה בנשיאות ב-32. הוא התעסק בשיקום הכלכלה הרוסה. ארה״ב נכנסה להתבדלות, לא הצטרפה לחבר. בוא נדבר על זה בשלב יותר מאוחר, פרופסור גלבוע. כי יש לנו עוד הרבה זמן והרבה נושאים מקדימים. אז אנא יישאר איתנו על קו הטלפון. אני רוצה כעת לפנות לפרופסור משה צימרמן. פרופסור צימרמן, בוקר טוב לך, שבת שלום. בוקר טוב.
בוקר טוב. פרופסור צימרמן הוא מהמכון להיסטוריה גרמנית באוניברסיטה העברית שבירושלים. והשאלה אליך, לא הזכיר אותה פרופסור גלבוע את מקומה של גרמניה. האם חבר הלאומים לדעתך מראשיתו נועד לדכא את גרמניה? ובואו נזכיר שהוא לא התקבל, ארצות הברית לא רצתה להיכנס לחבר הלאומים, אבל גרמניה לא התקבלה לחבר הלאומים. האם המוסד הזה נועד להוציא מדעתם את הגרמנים, והוא מוציא מדעתם את חלק מהגרמנים עד היום? התיאור שנתן פרופסור גלבוע הוא תיאור נאיבי של מה שעמד מאחורי חבר הלאומים. זה נכון שהיו הרבה אנשים שחשבו שצריך למצוא מכניזם בינלאומי רחב ככל האפשר שימנע מלחמות, אבל כאשר היה צריך לדבר תכלס, שזה לקראת סוף מלחמת העולם הראשונה ומיד אחרי שהיא הסתיימה, הכוונה בהקמת חבר הלאומים הייתה ליצור מנגנון של בקרה על גרמניה אחרי המלחמה, חד וחלק. זאת אומרת, מלכתחילה המעטפת הגדולה עם המילים המרוממות הייתה בסך הכל כסות למדיניות שהיא הייתה הגיונית מאוד אחרי מלחמת העולם הראשונה מנקודת הראות של בעלות הברית. בעלות הברית ראו בגרמניה את האויב הגדול, הם ראו בו את הסכנה הגדולה, ראו בו את האימפריאליזם במלוא כיעורו, והם חשבו איך אנחנו אחרי המלחמה נוכל לבלום את הגרמנים מלהתחיל במלחמה חדשה. וחבר הלאומים היה חלק מן המנגנון הזה, ולכן חבר הלאומים היה גם חלק מחוזה ורסאי. לא רק סעיף בחוזה ורסאי, זה חלק מחוזה ורסאי. החלק בחוזה ורסאי שאמור לדאוג לכך שגרמניה לא תוכל להתאושש אחרי המלחמה. והגרמנים הבינו את זה יפה מאוד. ולכן הם, נאמר, ברמה של הדיון הציבורי, לא ברמה של ההתנהלות הפוליטית, התנגדו לחוזה הזה, והם יכלו להתייחס לאותן 14 נקודות שהזכיר פרופסור גלבוע מקודם. כי הם אמרו, ב-14 הנקודות דיברו על איזה חזון גדול ויפה, אבל למעשה, אחרי שנכנסנו למסע ומתן עם האויב על בסיס 14 הנקודות, רימו אותנו והפכו את ה... מלחמה ממלחמה בלי מנצחים ומנוצחים, שזאת הסיסמה של ווילסון, למלחמה שבה אנחנו המנוצחים. ולכן אנחנו צריכים להיות נגד זה. אנחנו נתרר לעצמי, עוד נגיע גם למקומו של היטלר בסיפור הזה. אנחנו נגיע ועוד איך נגיע, אבל ודאי. אבל כך מלכתחילה, עבור גרמניה, חבר הלאומים, נראה בפירוש מנגנון שנועד להחזיק אותם קטנים. עכשיו יש לי... מנגנון שנועד להחזיק אותם בלי שטחים שהם איבדו במלחמה. מנגנון שנועד למנוע מהם להחזיק צבא בשעה שהאחרים כן מחזיקים צבא. הוא לא מנע מהם להחזיק צבא, הוא הקטין את הצבא ל-100,000. והוא אסר עליהם לבנות אווירונים וטנקים וצוללות. אוקיי, אז זה כמו לספר בדיחה שממשלת ישראל תסתפק בצבא שהוא יהיה ברמה של חיל קשישים. זה לא היה הפיצוי. ברור היה לגרמנים שווילסון בנאום 14 הנקודות מדבר על צמצום החימוש בכל העולם עד כמה שאפשר, ובסופו של חשבון צמצום החימוש חל רק על גרמניה, וזה עוד מקבל את הגיבוי מהקיום של חבר הלאומים. ולכן עכשיו... הם התנגדו. המדינות המנצחות יצרו לעצמם מצב שבו היה קל מאוד לומר שהם עשו מעשה שאיננו צודק. בסדר, אתה איבדת את העמדה הגרמנית ב-100%, אני רק רוצה לשאול שאלה טכנית. עד היום, סיום המלחמות בכלל נקבע לפי יום הפסקת האש, ה-Armistice Day של ה-11 בנובמבר 1918, וב-11 בנובמבר באמת עומדים כולם דום ומצדיעים והכל, אבל לא בגרמניה. האם אני טועה? בגרמניה הם ב-11 בנובמבר חוגגים בעצם את ההתחלה של הקרנבל. זה רק אפשר לומר... שתיית בירה. לא בירה, זה באזור הריין שותים יין. זה הקריצה. אבל ברור, ההסכם הזה, הסכם שביתת הנשק, גרם לגרמניה להצטרף לשביתת הנשק יחד עם כל האחרים. הם נכנסו לשביתת הנשק,
על סמך ההנחה, ככה הם טוענים, שהשלום יהיה שלום בלי מנצחים ובלי מנוצחים. הגרמנים עשו פה טריק יפה מאוד. הם הלכו להפסיד את המלחמה, חיפשו אחרי איזה דרך מכובדת לצאת ממנה. הדרך המכובדת היה להיזכר בסוף 1918, בנאום של ווילסון מתחילת 1918, לומר, אוקיי, אם אנחנו מדברים על 14 הנקודות, יש לנו על מה לדבר. ואז הם התפלאו שה-14 הנקודות פורשו פירוש חדש לגמרי, בגלל שגרמניה מבחינה צבאית בסוף 1918 לא הייתה במקום שהייתה לפני, בהתחלת אותה שנה. ואנחנו צריכים להוסיף כאן, אחרי שאנחנו מדברים על הקמת חבר הלאומים, ווילסון בעצמו אמר, אחרי חוזה השלום, שגרמניה איננה יכולה לפי שעה להצטרף לחבר הלאומים. דהיינו, העוול נראה עוד חמור יותר. לא רק שאתם מקימים חבר לאומים שמיועד לשמור שאנחנו לא נחזור בחזרה לשטחים שאיבדנו, אלא אתם לא נותנים לנו אפילו להשתתף בסיפור הזה. וההשתתפות תבוא רק בעוד 6 שנים, אבל זה אני מתאר לעצמי, הקהל יהיה במתח רב לדקות הבאות. אינני יודע אם מתח רב או מתח של סקרנות, אבל אני רוצה לעבור ברשותך, נא יישאר איתנו, למומחה השלישי שלנו, והוא פרופסור אמנון סלע. פרופסור סלע, בוקר טוב לך, שבת שלום. שבת שלום, בוקר טוב. פרופסור סלע הוא פרופסור אמריטוס מן האוניברסיטה העברית שבירושלים, ומספריו הקשורים לעניין בו נציין את 3 סדרי עולם חדשים בהוצאת אקדמון של האוניברסיטה העברית. הספר הזה הוא רלוונטי לדיוננו. השאלה שאני רוצה להפנות אליך, קודם כל אתה יכול להגיב על הדברים שנאמרו עד כה, אבל אם לא, המאבק המתמיד בין השאיפה לשלום ליצר לב האדם, על פי כתבי הקודש, יצר לב האדם רע מנעוריו. בבקשה. אני אולי אתחיל דווקא בחבר הלאומים, ואני אומר שחבר הלאומים הוא תחנה אחת בדרך במאבק שבין הרצון לסדר לבין יצר לב האדם. המלחמה הזאת או המאבק הזה נמשך בעצם מאז היות האדם. מהו יצר לב האדם? זה תאווה, חמדנות, רדיפת בצע, וזה מתחיל כאדם מול אדם, נמשך כמשפחה מול משפחה, שבט מול שבט, ולימים עם מול עם או מדינה מול מדינה. אם נתייחס למקורותינו, בתנ"ך המילה שלום מוזכרת ב-111 פסוקים, ואילו המילה אלוהית צבאות מוזכרת ב-244 פסוקים. בזמנו התנהל ויכוח בין מייקל וולצר, שכתב את הספר המכונן מלחמות צודקות ובלתי צודקות, לבין רבים. אחד הבולטים ביניהם היה אביעזר רביצקי. וולצר טען שבתורה אין איסור מוחלט על מלחמה. רביצקי ואחרים טענו שהשלום ביהדות הוא כל כך מובן מאליו, שלכן אין צורך להזכיר במיוחד איסור על מלחמה. ואחד הפסוקים המרכזיים בתוך הוויכוח הזה היה פסוק מספר 5 מפרק כף בדברים, ששם נאמר כך: כי תקרב אל עיר להילחם אליה וקראת אליה לשלום. מכאן יצאו הדוברים הדתיים בעיקר ואמרו, הנה הוכחה, קראנו לשלום. אבל למעשה מי שמעמיק להתבונן בפרק הזה רואה שאין כאן כלל קריאה לשלום, זהו אולטימטום. שאם תענו לשלום, גם אז גורלכם לא יהיה כל כך טוב, כי אתם תהיו לנו לעבדים. אבל אם לא תענו לשלום ואנחנו נצור על העיר ונכבוש אותה, אנחנו נהרוג בעיר כל זכר. טוב, פרופסור אמנון סלע, בוא נעזוב רגע את כתבי הקודש,
כי אנחנו עוסקים בתקופה הרבה הרבה יותר מאוחרת. אבל אני אומר שזה, אלה הם רק סימנים ואבני דרך. יפה, אז איך מגיבה רוסיה שהיא נמצאת במעבר? זאת אומרת, הקומוניסטים, הבולשוויקים, משתלטים על רוסיה לקראת אוקטובר 1917, והממשלה בראשותו של אלכסנדר קרנסקי נופלת ועולה לנין. מה עושה רוסיה במלחמה הזאת, ולמה דוחים אותה מחבר הלאומים? רגע, זה אתה קפצת רחוק. יש פה שתי שאלות. שאלה אחת היא, מדוע רוסיה, שהופכת לברית המועצות ב-1921, איננה מצטרפת לחבר הלאומים? השאלה היותר מעניינת היא, מדוע היא כן מצטרפת ב-1934? ובכן, לשאלה רגע, הראשונה... רגע, אבל אני רוצה אולי לשנות מעט את השאלה הראשונה. זאת לא רוסיה שמצטרפת אל חבר או לא מצטרפת. רוסיה לא מצורפת לחבר הלאומים ב-1920. לא מדוע? היא גם לא מבקשת להצטרף, מכיוון זה מה שהטיעון. הטיעון הוא שבין 1920 בערך לבין 1934 בערך הייתה התלהמות קומוניסטית בברית המועצות, כתוצאה כמובן מהצלחת המהפכה ומההשתלטות של לנין ולאחריו סטלין על המערכת השלטונית בארץ. כלומר, זלזול מוחלט בעמים אחרים, זלזול מוחלט בדיפלומטיה, זלזול מוחלט ביחסים בינלאומיים, ולכן ברית המועצות בוחרת שלא להצטרף לחבר הלאומים. ומדוע היא כן רוצה להצטרף ב-1934? מכיוון שהיא לא למדה במשך אותן שנים שיש ערך רב ליחסים בינלאומיים, שהיא איננה יכולה לפעול כאילו היא לבדה בעולם. ולכן מקסים ליטווינוב, האיש שקורא להצטרף לחבר הלאומים, הוא מדבר על סולידריות בינלאומית, הוא מדבר על הצורך להגן על השלום, הוא מדבר על כל אותם דברים שמדינות אחרות הסכימו עליהם כבר קודם לכן. אבל פרופסור... מותר לי להכניס כאן... עוד עניין אחד. מ-1934 ואילך, ברית המועצות מעלה מדי שנה את תקציב הביטחון, כתוצאה מעלייתו של היטלר לשלטון. אבל הרבה לפני זה... למרות שרוסיה אומרת עם לבדד ישכון, לא רוצה להצטרף כאילו, היא ב-1922 מקיימת הסכם עם גרמניה, הסכם סודי, הסכם רפלו, להתחמשות שתי המדינות. אז יש כאן יחסים בינלאומיים. אז בואו נמשן, לפי דעתי, אנחנו מחמיצים כאן שוב פעם אלמנט שהוא נמצא בשורשים. שוב פעם האמונה הנאיבית לעולם שרוצה בהסדר בינלאומי. הנאום של וילסון בינואר 1918, שבו גם יש את הסעיף על הקמת חבר לאומים. נאום 14 הנקודות. הוא נאום שהמטרה שלו איננה, כמו שנאמר מקודם, ליצור עולם חדש. זה נאום שהמטרה שלו לעצור את המבול שבא מכיוון הבולשוויקי. הבולשוויקים עלו לשלטון בנובמבר, הם הכריזו הכרזה שנקראת הכרזת השלום, שבו הם אמרו אנחנו משנים לגמרי את הכללים של המלחמה, פורשים מהמלחמה, ואם יש דבר גרוע זה בעל ברית שפורש מהמלחמה, ולכן בא וילסון והציע את ההצעות שלו. דהיינו, זה מה שרוסיה עשתה, היא פרשה מהמלחמה בהסכם ברסט-ליטובסק עם גרמניה. בחודש מרץ 1918, חודשיים קודם, נמצא הנאום של וילסון שמשתדל למנוע את זה. הקיצור, המדיניות של ארצות הברית איננה מדיניות כחולת עיניים לשמור על השלום בעולם. המדיניות שלה היא להציל את הקואליציה שהיא מובילה אותה עכשיו. ולכן מציעים את כל ההצעות שנועדו להחזיק
את רוסיה במלחמה, ולכן גם כן אחר כך, כאשר מגיעים להסדר השלום, לא רוצים בכלל את רוסיה, או מה שיהיה אחר כך, את ברית המועצות בתוך ההסדר, כי כל המערכת בנויה על האימות והכיתוב בין העולם הקפיטליסטי והעולם הבולשביקי. ואז לשאלה שלך, באמצע תקועה גרמניה. אז בוא נעזור רגע. נתייחס אליה, נתייחס. אבל תן לי פרופסור צימרמן. השאלה שלך הייתה לגבי רפאלו. אז אם אנחנו יכולים לעצור את נשימתנו ולחכות לעוד 10 דקות, עד כאן יגיע, או להגיד את זה עכשיו? לא, נחכה 10 דקות. תן לי להגיע, לעבור לפרופסור איתן גלבוע, הוא האמריקנולוג בחבורה, פרופסור אמנון סלע הוא סובייטולוג נאמר, ואתה מייצג את גרמניה נאמנה. אני מייצג את ההיסטוריוגרפיה של גרמניה. ההיסטוריוגרפיה של גרמניה, בואו נקבל את זה. פרופסור גלבוע. אז אני מייצג את ההיסטוריוגרפיה האמריקנית, אני לא מסכים עם התיאורים של פרופסור צימרמן. איך אני אפשר? אני חושב כך. קודם כל, יש הרבה נאיביות בעמדה האמריקאית, ועד היום היא קיימת, וראינו אותה בהרבה מאוד תחומים, וגם נגיע לאום, שגם שם הייתה איזו מידה מסוימת של נאיביות. הדבר השני, טראמפ הנאיבי, כן. הדבר השני זה לייחס איזשהו תחכום לקביעת המדיניות בארצות הברית שלא קיים. אבל כבר הזכרתנו קודם, אני דיברתי על התשתית הרעיונית של ווילסון. ווילסון היה באמת נאיבי. הוא חשב שמלחמת העולם הראשונה גורמת, באמת תגרום לכך שאפשר יהיה ליישם את הרעיון הזה. הוא לא היה כזה מתוחכם, והבעיה הייתה מלכתחילה... הוא אמר את הדברים במפורש, שזה מנגנון בשביל לבקר את מקומה של גרמניה. כן, בוא, תן, פרופסור צימרמן. אחרי סוף המלחמה. בוא, כן, אבל הבעיה הייתה שהיה לחץ... מי שהיה פרופסור באוניברסיטה בפרינסטון וניהל אותה יכול להיות נאיבי. כן, אני... מאוד נאיבי. היה מגנס, נשיא אוניברסיטה העברית, והוא היה אולי סופר נאיבי, אבל לא... לא, להפך, הוא זה שהבין לאן אנחנו הולכים. טוב, אז אתה מכניס את האידיאולוגיה שלך ואת הפוליטיקה שלך, וזה לא לעניין. בוא ניתן לפרופסור גלבוע לסיים את דבריו, בבקשה. תראה, מה שאני רוצה להגיד זה שווילסון לא היה לבד, ומי שהיה לידו זה בעיקר צרפת ואנגליה, שהם באמת, זה הכיוון שלהם היה לרסן ולדכא את גרמניה ולהילחם באמת בבולשביזם. ולכן חלק מהצרות שלו שהיו כאלה שנענו ללחץ הזה שבא מאירופה ושגרם לכך שהוא בין היתר במידה מסוימת הוא יצמצם את הרעיון ואת הביצוע שלו. עכשיו, אבל הוא לא הספיק בכלל לעשות שום דבר. ואחריו באו בכלל ממשלים אחרים. בארצות הברית בכלל התבדלות. כל הנושא הזה של, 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 של גרמניה והנושא של רוסיה, הרבה פחות עניין אותם בשלב הזה. ההתבדלות בעצמה מוכיחה שהכיוון שלהם היה קצת אחר לגמרי. עכשיו, אי אפשר להגיד שהם היו לגמרי נאיבים, אבל בכל זאת, אני חושב שמאחורי הדחף הזה שהניע את ווילסון, היו באמת הרעיונות היותר נעלים של ניסיון לנצל את הנזק של המלחמה הזאת, ובאירופה ראו אותו כמשיח. הוא הסתובב באירופה כמה חודשים, וראו אותו כמין משיח כזה שבא מבחוץ ויכול לעזור לאירופה להתגבר על כל המחלקות הפנימיות שלהם, וזה חיזק אצלו את התחושה שאכן אפשר להגיע למימוש של חבר הלאומים. אבל פרופסור גלבוע, בוא נדייק, ההמונים ראו בווילסון משיח, אבל ז'ורז' קלמנסו אמר עליו, אני לא מבין, משה ירד מן ההר עם 10 דיברות והוא צריך לתת לנו 14? הוא לא אהב אותו. בסדר, יש בזה משהו. אני אומר שהיה במדיניות האמריקנית היה הרבה נאיביות, אבל היה גם איזשהו ניסיון כן להתייחס לריאליות של המצב, וכן הם רצו להגביל את גרמניה, והם רצו למנוע במידה מסוימת את הבולשביזם ואת רוסיה, אבל אני חושב שבתוך הלך המחשבה של ארצות הברית, כפי שווילסון פיתח אותו, ואחר כך באה בכלל התבדלות, היה שילוב של אידיאליזם וריאליזם, כשהרוב נוטה לכיוון של האידיאליזם, ולא סתם, הוא נחשב כמי שיצר בכלל את האסכולה האידיאליסטית ליחסים בינלאומיים, שמדברת על שיתוף פעולה ומוסדות בינלאומיים, וזה משפט בינלאומי,
כך שיש כאן שילוב, אבל הבסיס היותר חזק הוא עדיין הבסיס הנאיבי. טוב, אני רוצה עכשיו לחזור אליך, פרופסור אמנון סלע, ולשאול אותך שאלה שהיא תקדם אותנו בדיון. הפער בין הסכמים לאינטרסים, כפי שבא לידי ביטוי ברעיונות הקמת חבר הלאומים והתפקוד שלו והיחס של עכשיו ברית המועצות אליו וכן הלאה. יש כמובן פער כזה שהוא ניכר גם בהסכמים וגם בהפרת ההסכמים. ללא הסכמים אי אפשר לנהל יחסים בינלאומיים, אבל מאחורי ההסכמים תמיד יש אינטרסים. בכל הדיון שקיימנו קודם צריך גם להבחין בין התפיסה האמריקאית את העולם לבין התפיסה האירופית את העולם. בריטניה וצרפת בעיקר, שהיו המנהיגות של אירופה לאחר המלחמה הגדולה, מלחמת העולם הראשונה, ראו את השלום ואת השמירה על השלום ואת מניעת המלחמה באופן שונה ממה שראו אותם, את אותם ערכים בארצות הברית. וצריך להזכיר, שוב, אני רוצה לחזור לדברים שבהם פתחתי. חבר הלאומים הוא תחנה, הוא המשך של מאבק בלתי פוסק, שבתוכו יש זכויות אזרח, יש זכויות אדם. אני אמנה מספר דברים. ההביאס קורפוס, שמעמיד את המלך נגד הנתין. הסכם וסטפליה, צריך להזכיר, לאחר 8 מיליון הרוגים במלחמת 30 השנה, סוף סוף הבינו כמה מנהיגים שהחיבור המרעיל בין מדינה לבין דת חייב להיפסק. צריך להזכיר שהייתה אמנת ג'נבה הראשונה ב-1864. צריך להזכיר הרבה מאוד ארגונים חוץ פרלמנטריים. צריך להזכיר את אמנת האג. כלומר, היה מאבק בלתי פוסק כל הזמן בין אמנות, הסכמים לבין אינטרסים. ומה עמדתה של רוסיה? הורג לאחר מכן את חבר הלאומים ואת הסכם ורסאי, זה דווקא אותן מדינות אירופיות שפנו מיד למרוץ חימוש. לאותו מרוץ חימוש הרג את הסכם, את חבר הלאומים, אבל גם הביא בסופו של דבר למלחמת העולם הגדולה האמיתית. אבל מי שהשתתף במרוץ החימוש הייתה גם רוסיה הסובייטית עכשיו, ב-1922. הזכיר את זה פרופסור צימרמן בהסכם רפאלו. ולנין עדיין שלט בברית המועצות. ב-1922 הסכם רפאלו הוא הסכם בין שתי המדינות המובסות של מלחמת העולם הראשונה. אבל הן היו אימפריות ובכל זאת הן התחמשו. סליחה. ב-1922 ברית המועצות היא מדינה חלשה מאוד מבחינה צבאית. ההסכם הזה, הסכם רפאלו, נועד לאפשר לה לפתח כמה וכמה אמצעים צבאיים שרק הרבה שנים לאחר מכן נתנו את אותותיהם. לא ב-1922. כן, עכשיו. עדיין, רגע, פרופסור צימרמן, יש לי אליך שאלה אחרת. אנא, אנא. נשיא ארצות הברית, מיד לאחר ווילסון, הוא גמליאל הרדינג. וגמליאל הרדינג, מה? הוא גמר רע מאוד, הוא גמר רע מאוד בעקבות שחיתויות, קרוב לוודאי שהוא התאבד בסן פרנסיסקו, לא מדברים על זה יותר מדי. אבל כשהוא נשיא, הוא מלווה כספים לגרמניה. הוא מלווה כספים לוולטר רטנאו, שהוא שר החוץ, שיזם את הסכם רפאלו וחודשיים אחר כך נרצח על ידי פרוטונאצים, או מה שלא תקרא לזה. אז בכל זאת גרמניה היא לא לגמרי מבודדת, אבל היא עושה צחוק מהקהילה הבינלאומית, לפי תפיסת המערב לפחות. הלוכן? היא הנותנת. מדוע ארצות הברית מתגייסת לסייע לגרמניה המובסת במלחמה? מכיוון שיש
בין שני האויבים, גרמניה של מלחמת העולם הראשונה וברית המועצות או רוסיה הקומוניסטית, תחרות מי האויב הגדול של המערב. והאויב הגדול, וזה מסביר את כל ההתנהלות במשך שנות ה-20 וה-30, האויב הגדול זה הבולשביזם, ומזה ניזונה המדיניות הצינית הגרמנית. הגרמנים אומרים, אם אתם באתם לעשות שלום עולמי חדש, מיוסד על בלי מנצחים, בלי מנוצחים, מה עשיתם לנו? אם אתם עושים לנו מעשה עוול, אנחנו נפזול לכיוון של האויב שלכם האמיתי, זו ברית המועצות. אז למה? אז זה רפלו. בסדר, ולכן, אבל כדי שהם לא יפזלו הלאה, מתחילים לעזור להם. וזה בדיוק הנקודה שאותה תחן היטלר שוב ושוב ושוב. אבל עוד לפני היטלר, 3 שנים אחרי רפלו, גרמניה מצטרפת לחבר הלאומים. אתה יכול לחזור עוד יותר מוקדם. ברגע שמסתבר שהתנאים של השלום, שצרפת דורשת על חשבונה של גרמניה, הם חריפים מדי, אנגליה של לויד ג'ורג' אומרת, רק רגע, תיזהרו, תיזהרו. אם נלחץ על הגרמנים יותר מדי, הם יהפכו לבולשביקים. בואו נעזור להם. אותה מדיניות מדריכה גם את הרדינג בארצות הברית במשך השנים הבאות. צריך לעזור לגרמניה. החלל הזה שנוצר בין החלום כחול העיניים הזה על עולם שאחרי המלחמה עם הסדר של חבר הלאומים לבין התנאים המפורשים של חוזה ורסאי, הוא החלל שלתוכו נכנסה המדיניות הגרמנית. לא היה צריך לחכות עד היטלר שינצל את זה, שטרזמן ניצל את זה, והקודמים שלו כמו ולטר רטנאו ניצלו את זה גם כן. אם לא תעזרו לנו לגרמנים, התוצאה תהיה הגלישה של הבולשביזם ממזרח אירופה למרכז אירופה, ואז כל מערב אירופה תהיה תחת המבול. אז עכשיו אנחנו חייבים לעבור ל-30 בינואר 1933. הערה פה, התפרסם מאמר... כן, פרופסור סלע, בבקשה. בעקבות מה שאמרת קודם, ההשקעות האמריקאיות בגרמניה, והמאמר הזה נאמר שהבנקאים שלנו ייצרו בגרמניה את המטרות שאותן אנחנו נאלצנו אחרי כן להפציץ. כן, בסדר, זה גם במידה מסוימת נכון. אבל עכשיו, פרופסור צימרמן, אנחנו ב-30 בינואר 1933. איך היטלר, מדוע היטלר לא רוצה את חבר הלאומים? מדוע הוא שש להיפטר ממנו? הלו, גרמניה כבר בחבר הלאומים, והיא נמצאת שמה כמה וכמה שנים לפני עליית היטלר לשלטון. למה הוא רוצה להסתלק? ההישג הגדול של המדיניות של שטרזמן, שהיה שר החוץ האגדי של רפובליקת ויימאר, היה שגרמניה הצליחה להגיע להסכם עם צרפת, להגיע עם מדינות המערב, כמובן נגד המזרח, ולהגיע לתוך חבר הלאומים. זה שנת 1926. היטלר אומר מה שצריך להגיד לאומן גרמני. אנחנו לא יכולים להיות חלק מחבר הלאומים שהוא מאשר את חוזה ורסאי, שהוא חלק מחוזה ורסאי, שהוא חלק מאובדן שטחים שלנו, חלק מאובדן העוצמה הצבאית שלנו וחלק מאובדן הכבוד שלנו. ולכן הוא עושה את התרגיל הקלאסי, הוא אומר אוקיי, ב-14 נקודות נאמר שכל העולם יעבור עכשיו תהליך של צמצום הנשק, אנחנו צמצמנו את הצבא, תעשו אתם גם כן משהו. הצד השני אומר, לא, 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 אנחנו לא יכולים לצמצם את הצבא שלנו, ואז היטלר אומר, אתם עושים מעשה לא צודק, אנחנו לא יכולים להיות חלק מהסדר שהוא לא צודק. והוא תוכן, או אני שוב פעם חוזר על המילה הזאת, הוא תוכן את הטענה הזאת חזור וחזור, שאי הצדק הוא בהקמת חבר הלאומים, אי הצדק הוא בחוזה ורסאי, והצדק נעשה כאשר יוצאים מן החוזה הזה. הוא אומר, אתם לא תיתנו לנו להתחמש, או לאלטרנטיבה אתם לא תפסיקו להתחמש, אז אנחנו צריכים לפרוש מחבר הלאומים, וזה מה שהוא עשה. טוב, והוא חזר על זה כמה שנים יותר מאוחר, ב-1938, לפני שהוא מתנפל על אוסטריה, שואלים אותו, האם אתה לא רוצה להצטרף בכל זאת בחזרה? ואז הוא אומר, לא. ובנאום שהוא מאוד סרקסטי, ערב הפלישה לאוסטריה, הוא מסביר מדוע חבר הלאומים זה בעצם בלוף, מעשה עוול גדול מאוד, שמוטב לא להצטרף אליו, כמו שהרבה לא הצטרפו אליו. אז בואו... ארצות הברית לא הצטרפה, ברית המועצות,
עד 34 לא הצטרפה, סין לא הצטרפה, ברור, ועוד ברור, אחרים. ברור, ברור. אז עכשיו בוא נעבור אליך, פרופסור גלבוע. איך, הרי רוזוולד עולה לשלטון, מתחיל את תפקידו, הוא נבחר לראשונה ב-32, הוא מתחיל את תפקידו פחות או יותר עם עליית היטלר לשלטון. איך הוא רואה את היטלר? ואת חבר הלאומים כמובן. כן, קודם כל, הוא רואה, הבעיה העיקרית שלו זה המשבר הכלכלי בארצות הברית, וההתבדלות כאן הצטלבה יחד עם הצורך באמת לפתור את המשבר הזה ולעשות מהלכים מאוד מרחיקי לכת בהיסטוריה החברתית והכלכלית של ארצות הברית. אין לו כל כך זמן ואין לו עניין להתעסק עם נושאים בינלאומיים. אבל תראה, כבר בשנות ה-30 החבר הלאומים זה כבר חצי גבייה. קודם כל, החבר קיבל מכה קשה מאוד בכך שארצות הברית לא הצטרפה, והסיבה לכך היא שהועיל ואין כוח שיטור בינלאומי, לחבר לא היה צבא ומשטרה, אז האמצעי הקיצוני ביותר שבו ניתן היה להשתמש היו סנקציות, סנקציות כלכליות. תראה, זו השיטה של טראמפ היום, וארצות הברית הייתה אז המעצמה החזקה בעולם, זאת אומרת שברגע שארצות הברית לא מצטרפת, אז השימוש בסנקציות הוא לא שווה הרבה, ולכן החבר הלאומים התחיל להידרדר בצורה קיצונית כבר בתחילת שנות ה-30. זה בעשור השני לקיומו, כאשר הוא לא מצליח לטפל במשברים בינלאומיים, הוא מפעיל סנקציות והן לא עובדות. אבל רגע, אם תרשה לי, הרי היה גם הסכם קלוג בריאן. קלוג הוא מזכיר המדינה של ארצות הברית, בריאן הוא שר החוץ הצרפתי, ויש ביניהם הסכם שהרבה מאוד מדינות בעולם חותמות עליו. אז ארצות הברית מצד אחד לא נמצאת בחבר הלאומים, מצד אחד היא חתומה על הסכם שאמור להביא לאהבה ושלום כאילו שמקיף חצי עולם. כן, הסכם קלוג בריאן היה איזה מין יוצא דופן כזה, מין חריגה. זה נכון שהוא נחתם באוגוסט 1928, וארצות הברית וצרפת הובילה אותו, והסיבה לכך הייתה שהם כבר הרגישו שחבר הלאומים לא עושה את העבודה, וההסתייגות מחבר הלאומים לא פעלה לגבי הסכם קלוג בריאן, מפני שזה היה הסכם, זה הייתה הצהרה למניעת שימוש במלחמה, והוא אסר על שימוש במלחמה למעט במקרה של הגנה עצמית, ואתה צודק, ש-62 מדינות הצטרפו. דרך אגב, הקונגרס, הסנאט, שדחה את חבר הלאומים, הוא הצביע 85 נגד 1 להצטרף להסכם קלוג בריאן, אבל גם ההסכם הזה כבר לא היה שווה שום דבר, כי ב-1931 יפן כבשה את מנצ'וריה, ויפן, להזכיר, היא חברה קבועה של חבר הלאומים. הטילו עליה סנקציות, החבר הטיל עליה סנקציות, אבל הם לא היו שוות שום דבר, כי רוב המסחר של יפן היה עם ארצות הברית, שהיא לא חברה. בריטניה לא רצה לקלקל את היחסים, והיו משברים, המון משברים. 32, בוליביה כובשת את חבל צ'אקו בפרגוואי, שום דבר. 35, זה יותר משמעותי, איטליה כובשת את אתיופיה, מפעילה שם לוחמה כימית וגז חרדל, והאיחוד, חבר הלאומים לא מסתדר ולא עושה שום דבר. ובמשך הזמן, היא הנותנת שחבר הלאומים לא גסס בשנות ה-30. חבר הלאומים גסס מהיום שהקימו אותו. כי לא נמצאת שם ארצות הברית, לא נמצאת ברית המועצות, לא נמצאת סין. בהתחלה לא נמצאת גרמניה, ממילא היא לא יכולה לעבוד. כאשר היא מנסה לעבוד, כמובן אין לה את הכלים בשביל לעשות את זה. לא, תראה, למשל, בשנות ה-20, בעשור הראשון, היו כמה הצלחות מול הרבה כישלונות. למשל, ב-1923, כאשר צרפת ובלגיה כבשו את חבל ארור, אז הוא כן פחל, וכן הצליח להסתדר. כן, אבל באותה שנה, סיפור של קורפו מורה לך, כבר אז, נכון, זה נגד מדינה חזקה, אתה לא יכול לעשות כלום. נכון, זה גם היה, זה נכון. אבל המדינות הפשיסטיות התחילו לפרוש, 32 יפן, 33 גרמניה, 37 איטליה, כל מדינה שלא מצא חן בעיני ההתנהלות של חבר הלאומים, והוא כשל בין היתר כי כל החברות דאגו קודם כל לעצמן. רוסיה פרשה ב-39 בגלל המלחמה עם פינלנד, ואז ההתעוררות... רגע, היא פרשה או גורשה? סולקה מחבר הלאומים. אוקיי, סולקה, בסדר. פתחה מחבר הלאומים, בעקבות התקפה על פינלנד.
נכון. אז אנחנו באמת רואים, אני לא חושב שמההתחלה הוא כבר נכשל, אבל אין ספק, בשנות ה-30 זה כבר לא היה ארגון שאפשר לדבר עליו ברצינות כמשהו, כגורם שיכול למנוע מלחמה, באמת פרצה מלחמת העולם השנייה. היה גם איזשהו פגם יסודי על פי התפיסות שהיו נכונות אז. בריטניה, צרפת, איטליה, בלגיה, ספרד ופורטוגל היו מדינות קולוניאליסטיות. זה המושג הזה שאפילו פולין ביקשה שיהיו לה קולוניות לאחר מלחמת העולם הראשונה, אבל הקולוניאליזם הזה היה בעצם מורסה בתוך המערכת הכללית של אותן מדינות שהיו מצד שני כל כך תומכות שלום ואחווה וזכויות אדם וכולי. כן, אנחנו די מתקרבים, זמננו לא ללא סוף, ואני לא הייתי רוצה בשום אופן, אנחנו לא מספיקים לדבר על הכל וקופצים באופן מסודר ככל יכולתנו, אבל לא הייתי רוצה שניפרד בלי לומר מילה או שתיים על חבר הלאומים ועל ארץ ישראל, גם עניי עירך קודמים, וכאן אנחנו דוחקים אותם לסוף התור. אוקיי, אז כאן... כן, בבקשה, עצמי. כאן העניין של המסגרת. מה שאמר כרגע פרופסור סלע הוא קולה על המטרה. המדינות המנצחות יוצרות כביכול עולם יפה עם חבר לאומים. לא רוצות לוותר על הקולוניות. הן אבל דורשות באותה נשימה שהמדינות שהפסידו את המלחמה, האימפריה העות'מאנית, האימפריה הגרמנית, יוותרו על הקולוניות שלהם. מה לעשות עם הקולוניות האלה? הרי הם רוצים לספח אותם. ואז אומרים, יש לנו פיקציה שקוראים לחבר הלאומים. נפקיד את הקולוניות שהלכו לאיבוד לגרמניה ולטורקיה בידיים של חבר הלאומים, וחבר הלאומים יפקיד את זה, ראה זה פלא, בידיים של אנגליה וצרפת. זאת המסגרת שבתוכה נכנסה ארץ ישראל, שהייתה שייכת קודם לאימפריה העות'מאנית, לידיים של האימפריה האנגלית. זו שוב פעם הוכחה לך שאתה מדבר על סידור שהוא כביכול סידור פורץ דרך עם רעיון של צדק, אלא הוא בעצם אני מעולם לא אמרתי שהוא פורץ דרך. הוא כסות עיניים להמשך של המדיניות הישנה האימפריאליסטית של המדינות החזקות. בסדר, עכשיו באותו נושא, פרופסור גלבוע, חבר הלאומים בארץ ישראל. אז כן, קודם כל הייתה ביקורת על הצהרת בלפור בזמנו על כך שלבריטניה לא הייתה סמכות. זו כמובן עמדה לא מדויקת, כי ההצהרה הזאת שולבה בתוך המנדטים של חבר הלאומים. היו סיבות שהתירו אותם. בדיעבד. הצהרת בלפור באה לפני שהיה חבר הלאומים. נכון. חבר הלאומים הציל את האנגלים בכך שאומר, אוקיי, יש לכם עכשיו נימוק טוב, מדוע אתם תקבלו את השטח הזה. כן, אבל עדיין, הכל נכון, כן. הכל נכון, אבל בכל זאת התפרקו אימפריות, גם העות'מאנית וגם הגרמנית, ועלה הרעיון הזה של הזכות להגדרה עצמית, שזה אחת הזכויות הכי מאפיינות של המאה ה-20, והיו שטחים שלפחות לפי הטענה עדיין לא היו בשלים להקמת מדינות עצמאיות, ומעניין שחבר הלאומים קבע שיש כמה סוגים של מנדטים, סוג A, זה היה, הטענה הייתה שמדובר בשטחים שהם הכי קרובים לעצמאות, ובשטחים האלה נכללו פלסטינה, עיראק וסוריה. היו כמה שלבים על המנדט לפלסטינה, וביולי 22, מליאת חבר הלאומים, שאז היו בה 51 מדינות, אישרה את הצהרת בלפור, ונתנה את המנדט לבריטניה. היו שם סעיפים מאוד מעניינים, גם לגבי הגירה, התיישבות, הקמת מוסדות וכדומה. אז היה פה שילוב, כמו שפרופסור סימן אומר כל הזמן, איזה שילוב של אינטרסים אולי צרים, איך להגן על אינטרסים של המדינות המנצחות. מצד שני, היו באמת בעיות גלובליות שהיו עדיין צריכים לטפל בהם. חבר הלאומים ניסה לטפל בהם, כאמור, לא בהצלחה גדולה. כן, עכשיו אני חוזר אליך, פרופסור סלע. אני מניח שבאותה תקופה ברית המועצות עסוקה מדי בענייניה, וארץ ישראל
חשובה בעיניה כקליפת השום. למרות שבארץ ישראל ישנם כמה גופים שתורכים ומגיעים עד לקרמלין כדי לנסות, אני מדבר על הקיבוץ החשאי, כדי לנסות וליצור קשר איתם, וכמה המושבה הזאת, המושבה החדשה בחצי האי קרים, אבל איזה עניין ממשי גילתה ברית המועצות בארץ ישראל באותה תקופה? העניין הממשי היו בעצם שני עניינים. האחד הוא שהיה הייתה איזה מין תקווה משונה קצת שתקום פעם מדינה שתהיה ידידותית כלפי ברית המועצות, אבל הדבר יותר חשוב היה שצריך לעשות הכל כדי לסלק את האימפריאליזם הבריטי מן המזרח התיכון, ולכן בערבות הימים ברית המועצות גם תומכת בהקמת מדינת ישראל. נכון. עכשיו אנחנו כבר קרבים לסיום, לצערי הגדול מאוד. אני רואה את השעון ואתם לא. ואנחנו בשלב השאלה הזהה, ורציתי להתחיל בך, פרופסור סלע. מה היית מבקש, ממש במשפט, שהמאזינים ילמדו מהשידור הזה? הייתי אומר שכללים בינלאומיים עדיפים על כאוס, סולידריות בינלאומית בעזרת מוסדות עם יכולת אכיפה עדיפה על חוכמתם של מנהיגים לאומיים, ובוודאי על חוכמתו של העם. טוב, תודה רבה לך פרופסור סלע. פרופסור צימרמן, מה היית מבקש שהמאזינים ילמדו במשפט? אני חושב שאין להם ברירה אלא ללמוד שני לקחים מן הסיפור ההוא, שיש שתי סתירות שאנחנו לא פתרנו ב-1920 ועדיין לא פתרנו בשנת 2020. סתירה אחת היא בין הסדר ליברלי עולמי לבין היכולת להפעיל כוח, אנחנו לא יודעים איך ליישב את שני הדברים ביחד, והדבר השני שכבר הוזכר כאן, איך ליישב זה לצד זה את העיקרון של ההגדרה העצמית הלאומית עם העיקרון של סדר עולמי. תודה רבה. שהפעירות האלה עדיין מלוות תודה, אותם. תודה רבה לך פרופסור צימרמן. המילה האחרונה שלך פרופסור גלבוע, משפט. איכשהו האנושות לא הצליחה להקים ארגון שיעשה קצת יותר סדר בעולם. לא דיברנו על אומות המאוחדות שירש את חבר העמים, הוא ירש את כל החולאים שלו בעידן של אומנות, פופוליזם, רשתות חברתיות, פייק ניוז, קנאות דתית, כל אלה, אין סיכוי לארגון בינלאומי באמת לפעול ולהשיג את המטרות הנעלות של מניעת מלחמה ופתרון סכסוכים בדרכי שלום. חוץ מגוגל. תודה, חוץ מגוגל, כמובן. תודה רבה לכם, פרופסור גלבוע, פרופסור סלע ופרופסור צימרמן. למדנו כמה דברים, לא עשינו את הכל.